חן וינקלר הינו פסל אמן אשר מציג בתערוכות יחיד ותערוכות קבוצתיות לאורך שנים. יצירותיו מוצגות באתרים שונים בכל רחבי הארץ ובחו"ל. חן הציב עשרות אנדרטאות והפיק ויצר אירועי פיסול בינלאומיים. אומרים עליי שהחזקתי איזמל עוד לפני שהחזקתי עיפרון. בסדנת האמן של חן באים אוהבי האומנות, הציור והפיסול לזמן איכות בו הם יכולים לנקות את הראש, להשתחרר מהלחץ ולקבל את המוזות באופן אופטימלי. חן המציא שיטה שהופכת פסולת תעשייתית לחומר גלם לאומנות שימושית ירוקה וידידותית לסביבה. חן וינקלר ואלון ולד הופכים פסולת תעשייתית לאומנות ולמוצרים שימושיים. ניסיתי ליצור סביבה נעימה וירוקה, אז כל החצי כדור הזה מהבטון שאנחנו רואים במדרכות, אז שיהיה צב נחמד שילד יוכל לשחק איתו, הוא עושה את אותו עבודה, הוא יעצור את המכונית שלא תעלה על המדרכה, אבל הוא מפסולת והוא ירוק. סבא ברוך ואחיו אברהם פיסלו את פסל הארי השואג בתל חי לפסל מלניקוב. במקום הזה, ברחוב השיש, על שם המפעל, בכיכר ברוך וינקלר, על שמו של סבי, עשיתי את הפסל הזה שנקרא הארי, להזכיר בקצת את הסיפור. נשיא רוסיה ולדימיר פוטין הגיע לביקור ממלכתי בישראל, טקס חנוכת האנדרטה לזכר החיילים הסובייטים שנהרגו במלחמת העולם השנייה שהוקמה בנתניה. כבוד גדול להיות שותף לפרויקט לאומי, ליצור פסל מונומנטלי בקנה מידה כזה, קנה מידה בינלאומי, 15 מטר הגובה שלו, 320 טון, שבסיום, בטקס הפתיחה, ללחוץ את היד של נשיא המדינה, של נשיא רוסיה, מעמד מאוד מכובד.